לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. Шмейку, чабрику. Ал Израиль, ал Нарабана, ал Калмидеку, Бохул Калмиде, Калмидеку, Даскин, Брайте, Кидаш, Кабади, Батра, Вьядин, Вьядин, אמן. טוב שם משם טוב, מיום המוות מיום היוולדו, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירב את מצוותיו שמור. כי זה כל האדם המרחם על כל בריאותיו, הוא יחמול וירחם לנפש, רוח ושמה של האיש הכשר שנפטר בשם טוב מן העולם, ורביהם את ילדו שם, ולא דוד בן מרת פריחה. רוח השם ינחנו בגן עדן, ובכל בני ישראל השוכבים עמו בכלל הרחמים הסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, יהיו ברוכים. חזק וברוך.